אם לא יד שמאל, גם יד ימין לא תעבוד מספיק טוב, סבירה? עכשיו, מה שאני מנסה להסביר, כי אנשים נאחזים, הם רוצים להגיע למשהו מוגדר. אני מחפש להגיע למצב שאני אוהב את כולם. להגיע למצב מוגדר. גם המוגדר הזה, אנחנו עושים באמת ואת אוהב את כולם, את כל כולם. אבל זה גם למה... אני מסכים איתך, נכון. אני שלא הולכים שום דבר לעשות. אוהבים את כולם. השאלה היא... הבעיה היא עם משהו עושה. הנה, והוא מתחכן. לא, אני שואל. לא מתחכן. שואל. את מי אתה שואל? מה? את מי אתה שואל? אותי אתה שואל? אותו אתה שואל? את כל החדר. את כל החדר? לא, אז אותי תשאל אחר כך. עכשיו אני עונה לתשובה. אני מסביר עוד פעם, תקשיבו. העניין הוא שאם את מנסה להשתחרר מהסבל, כי הכניסו לך, להשתחרר מהסבל, להשתחרר מהסבל, להשתחרר מהסבל, צריכה להשתחרר מהסבל. הכניסו לך ככה לראש, מה בעצם את עושה? את מצמצמת את עצמך, מצמצמת. זה לא טוב, זה לא טוב, זה טוב, זה רע, זה טוב, זה רע. ואז זה עוד יותר עושה מהמסע. אני מנסה להביא לך משהו בהבנה, שתביני משהו, שתמיד יהיה גם סבל. ותמיד יהיה גם טוב. תמיד, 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 יהיה לך גם טוב וגם רע. וכשיהיה לך את שניהם, אז יהיה לך גם לא טוב ולא רע. יהיה לך את הכל. זה הכוונה להיות עליהם, שיש לך את הכל. מבינה מה אני מנסה לומר? מה הבנת? לא רוצה לנסות, לא לנסות להשתחרר. הבנת שאמרת, לא לנסות להשתחרר מהסבל. לא, תנסי להשתחרר, עוד פעם, תנסי להשתחרר, כאילו תנסי להשתחרר מהרצון להשתחרר מהסבל. זה מה שיוצר בסבל בעצם. את מבינה אותי? איך התחילה השאלה שלך? אמרת, יש לי רצונות מנוגדים. עכשיו, את לא מוכנה שיהיה לך רצונות מנוגדים. אבל אלוהים, יש לו את כל הרצונות כל הזמן. אלוהים, באין סוף, בראשון, בשרשרת, יש לו את כל הרצונות כל הזמן. הוא ממש רוצה שיהיה פה שולחן, והוא ממש רוצה שלא יהיה פה שולחן. אז איך הוא מחליט? תראה בצלך כמה כאב ראש יש לו, כי הוא זה שווה. ולנה, את עוד יש לך שיקולים, את לא יודעת להחליט. הוא אין לו שיקולים, איך הוא יחליט? זה עוד יותר בעיה. אבל אם אין לי שיקולים, אז הוא לא אכפת לאיך הוא מחליט. אבל זה יתרון. יש את כל הצדדים. אבל אני לא רוצה את זה, אני לא רוצה שיהיה סבל. אני לא רוצה... אתה לא רוצה שיהיה סבל? אני לא רוצה, אני לא רוצה את זה. זאת אומרת, אתה רוצה, אני לא רוצה, אני לא רוצה... תבדוק מאיפה הסבל. אני רוצה את האמת. אני רוצה את האמת. כל האמת שאני רוצה זה בשביל שיהיה לי טוב. אבל אם האמת תתן לי טוב, אני לא רוצה אותה לכלל. אני בא לך. יפה, אתה איש מוכשר. איש אמת. זה לא משנה. יש עכשיו האמת, תביא אותי לאיזה טוב, כשאיזה מנוחה, לאיזה רגיעה, אבל אם האמת לא תביא אותי רגיעה, אני לא רוצה אותה. אני בעדך. בעדך לגמרי. אני מסביר כזה דבר. אתה רוצה להשתחרר מהסבל? בעדך. אתה אומר, אני רוצה בלי סבל. ככה אני רוצה. לא רוצה סבל. בעדך. עכשיו, הסבל אפשרי, הסבל יכול להתרחש, רק כאשר אתה חושב שהוא יכול להתרחש. כאשר אתה מבין שהוא מחויב להתרחש, אתה לא סובל. עוד פעם, הסבל אפשרי רק כאשר אתה חושב שהוא אפשרי. אתה אומר, תראה, אפשרי שאני אסבול, אפשרי שאני לא אסבול, לא רוצה לסבול. זאת אומרת, אתה יכול לסבול רק כשאתה חושב שאפשרי שתסבול. אבל אם היית מבין שמחויב שתסבול, לא היית רוצה לא לסבול, ואז לא היית סובל. זה יפה לתואר, אבל יש לך כאלה. זה יפה לתואר, אני חושב לי אגב. אני אמשיך לסבול. אבל אין בזה שום בעיה, אני חושב להסביר. לא, גם אם זה מחויב, אני אמשיך לסבול. אתה לא הבנת מה זה מחויב אפילו, מה זה מחויב? טוב לך אגב, נגיד, סובל בזה. כן, זה אפשרי שלא יחד לי אגב. זה מה שאמרתי, שאתה חושב שאפשרי שלא יחד לך אגב. אבל אם היית מבין, מחויב שיחד לי אגב. אין אפשרות לשחד. כן, אז זה מה שאמרתי, שלא הבנת מה זה מחויב. אבל אם היית מבין, אם אספתו גלגלים, היית מבין מחויב שאני אסבול. שאני אסבול, מה אני יכול לעשות? שותק, אין מה לעשות, מחויב שאני אסבול. נכון? אם... זה לא יעלים את הסבל. לא יעלים את זה שאתה סובל. לא אכפת לך שאתה סובל, אז אתה כבר לא סובל. לא אכפת לך. כאילו סובל. אתה מקבל תחושה. בתוכך זה לא משנה לך סובל או סובל. אתה כבר נמצא... זה בסדר, סובל, ככה סובל. עכשיו, למה קשה לכם להבין את זה? החוויה האקזיסטנציאלית של הכאב יותר גדולה מהתועלת
תיאוריה ש...